בואו נעשה את הסעיף הראשון בחקירה של פונקציה, וזה הולך ככה. נתונה הפונקציה הזו, fx שווה 17 מינוס x חלקי 4, פחות 64 חלקי, זה החלק החשוב, x בריבוע ועוד 2mx ועוד 3m. m גדול מ-0, לפונקציה יש אסימפטוטה אחת, אסימפטוטה אנכית. אחת בלבד מצא את m. בסדר? אז דברים כאלה אני מסתכל ואני אומר, רגע, לפונקציה יש אסימפטוטה אנכית אחת בלבד. מסתכל, וזה אומר, טוב, אני לא מצליח כל כך להבין, אז אני אחפש את האסימפטוטות האנכיות שלה. אתם אומרים לי שיש לה אחת, אני אצא לדרך וחפש. איך מחפשים אסימפטוטה אנכית? מה שמאפס מכנה, במקרה הזה פה זה לא בעיה, זה מספר. מה שמאפס מכנה, אבל לא מונה, זו אסימפטוטה אנכית. אז בואו נחפש. איך עושים? לוקחים את המונה, את המכנה, ומשווים לאפס. אז זה עם פרמטר. לכן נזדקק לנוסחת השורשים. נבדוק מתי זה מתאפס. x1, 2 שווה מינוס 2m, זה מינוס b, פלוס b, פלוס מינוס b בריבוע, זה, אני ארשום ככה, 2m בריבוע, מינוס 4, כפול a, a זה המקדם של x, זה 1, לא צריך, כפול c, זה המספר החופשי. וזה חלקי 2a, 2 כפול 1. אז בתוך השורש, מה שכתוב לנו זה 4m בריבוע, ו-4 כפול 3m זה 12. אז 4m בריבוע, מינוס 12. אוקיי, ברור לי שאני לא יכול להוציא שורש מפה, ואני אומר, רגע, כשפותרים משוואה ריבועית שעושים את הנוסחה הזו, יכולים להיות שלושה מצבים. אחד, שנקבל פתרון אחד, כן? פותרים משוואה ריבועית, יש מצב שתקבל פתרון אחד. אפשרות שנייה, שנקבל שני פתרונות. באפשרות שלישית, אין פתרון. מתי אין פתרון? כשהביטוי הזה, שבתוך השורש, הוא שלילי. ואז אנחנו באים למחשבון, מוצאים שורש, אומר מה טרור. זה, הדיסקרימיננטה הזה נקרא. הביטוי שבתוך השורש, כאשר הוא שלילי, אין פתרון. בסדר? אין פתרון. מתי אמרנו יש שני פתרונות? כאשר הביטוי שבתוך השורש הוא חיובי. ואז אנחנו מוצאים שורש, יוצא לנו פלוס 2, מינוס 2, ואז עושים, כן, נניח, 2 פלוס מינוס יצא לנו, שזה חיובי, כן? שורש של 9, זה 3, ואז עושים 2 ועוד 3 חלקי 2, 2 פחות 3 חלקי 2, שני פתרונות. השני פתרונות מתקבלים כאשר הביטוי הזה גדול מ-0. מתי מתקבל פתרון אחד למשוואה ריבועית? כאשר הביטוי פה שווה 0, ואז נקבל, בדוגמה הקודמת שנתתי, 2 פלוס מינוס 0 חלקי 2. אז 2 פלוס 0 חלקי 2, 2 מינוס 0 חלקי 2 זה פתרון אחד. בסדר? אז פתרון יחיד מתקבל כאשר הביטוי הזה שבתוך השורש שווה 0. זה שהלך וחיפש מה הסימפטוטה האנכית. כמה פתרונות הוא קיבל? כמה פתרונות הוא קיבל? הוא קיבל פתרון אחד. יש פה איזה משהו לא מדויק כל כך, אבל בסדר, נשאיר את זה. לא יהיה קריטי לצורך ההבנה ולצורך ההשערה בנושא הזה. הוא קיבל פתרון אחד. איך אני יודע שהוא פתרון אחד? שהוא קיבל פתרון אחד? אמרו שלפונקציה יש אסימפטוטה אנכית אחת בלבד. לפונקציה יש אסימפטוטה אנכית אחת בלבד, כלומר, הוא הלך, לקח את המכנה, השווה לאפס, הגיע לזה, וקיבל פתרון אחד. אם הוא קיבל פתרון אחד, אמרנו, זה קורה כאשר הדיסקרימיננטה, הביטוי הזה, שווה לאפס. אז הנה הוא, שווה לאפס, נחלק ב-4 נניח, 3m שווה 0, m מוציא גורם שותף, m מינוס 3 שווה 0, אפשרות אחת ש-m שווה 0, אפשרות שנייה m שווה 3. אמרו לנו m גדול מ-0 ולכן הפתרון הזה הוא לא מעניין, ולכן m שלנו זה 3, מצאנו את 3. כן, למה אמרתי הייתה איזו הסתייגות?
יש לפעמים שאנחנו מקבלים, פותרים את זה, ומקבלים שני פתרונות, אבל בכל זאת, זהו, פתרנו את השאלה הזו, פתרנו. זה מאחורינו. לפעמים אנחנו לוקחים את זה, את המחנה, ומוצאים, ויש לנו שני פתרונות. שני פתרונות. בכל זאת, עשיתי את זה באחד הסרטונים, בכל זאת, אומרים, יש הסימפטוטה האנכית אחת. למה? פתרון אחד מאפס את המחנה, אבל לא את המונה. מי שמאפס מחנה אבל לא מונה, מקבל את התואר הסימפטוטה האנכית. והפתרון השני, כנראה באותה שאלה, מאפס את המחנה וגם את המונה, מה שנקרא חור. ולכן, זה לא הסימפטוטה. אז יכול להיות מצב שאני מקבל שני פתרונות, אבל אחד מהם הוא הסימפטוטה והשני הוא חור. ולכן יש הסימפטוטה האנכית אחת בלבד. בסדר, אבל זה בתוספת למה שפתרנו פה. זה הכל חברים, שמחתי לעזור לכם, אני יודע לכם תעשו לייק לסרטון, תרשמו לערוץ, אנחנו ניפגש בסרטונים הבאים, תודה, ביי ולהתראות.